יצא לדרך. וחיים! אחת, שתיים, על אביר, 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 אשתות, אשתות, צ'אק, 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 צ'אק! וואי, תשמע, נתפסה לי הרגל. אתה רווק אותה פרוס, אני לא מבין. זהב קומי מה שקורה פה. מה זה זוויות לא מחמיאות? הוא מצלם אותך, הוא מדבר איתך, מפה הוא מצלם אותך. בעוד כמה דקות השיר שלנו עולה. מתן, אתה מוכן לזה? אתה לא נראה אחד שמתרגש רצח. אני מתרגש רצח. תוכיח. פשוט מלחיץ, זה הלחץ, אתה יודע, זה לחץ, אני לא יודע. מה, יש לי זרמים בגוף, אחי. גם עכשיו קר לי, כי רזיתי מלא, אתה מבין? מה, אז איך נקרא לקליפ? קטריקס איזה חתיך אני מת! איזה חתיך! סקסי מסוכס. בא לי לגעת לך בביצים. סקסי בערימות. לא, מתן סקסי בקליפ. מי שעדיין לא צפה בקליפ, חברים, זה הזמן. תיכנסו ותעשו לייק. הצבע הלבן תמיד כלפי חוץ. זווית של 90 מעלות. כאילו אתה עושה כזה דבר. תיקח את זה. מחשקת על סטיורת. היא באמת טובה, זה לא רק באינסטגרם. תני לו דגשים תוך כדי. וואו! יש פוטנציאל. מה זה? יש, יש לו פוטנציאל. הוא יכול להיות זמר. הוא יכול. גל אשכנזי מדי בשביל הדבר הזה. אין לי מישהו שעושה את זה? אולי קונסואלה? אני טיפקה לך את הבקשת בצבא. הכוונה. טוב! טוב! חצת! טוב! לא צילמתי את זה! יאללה אורן, פעם ראשונה! מה הפחד הכי גדול שלך? מה זה קשור עכשיו? נו? פרת גבעים, נו. נכון מאוד. יש לי משימה בשבילך. תן צ'ייסרים, בירה שלמה, 10 סביבים במקום, ואז אתה צריך לפגוע בכחול. אם אתה פוגע, אתה מקבל עכשיו 100 שקל, אם לא, מחר צניחה חופשית על הבוקר. אל תדליק אותי! יאללה, בוא, קוסמק, בוא, אתה יודע מה? אני, כן, 300 שקל שווה לי. סגור, 3, 4, צא לדרך. 2, על הגיר, הביר, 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 נשתות, נשתות, צ'אק, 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 צ'אק. איזה סיובים, איזה סיובים? רגע, 1, רגע, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מהר, 9, 10, ו... לקחת... נראה לך, אני סומך עליך. את מצליחה. לא, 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 וואו, אימאלה. דופק לי הלב. לא יכול כך, אפילו סיגריה אסור לי. שרה, תעשה את זה, מתן. הוא מפחד, מה הלוז? בוא, נעלה לו מטוס, לא תרצה לו תקשור. הוא מקרין עליי ביטחון, אתה מבין, אני מרגיע. Nothing can stop me, I'm all the way up. אל תעזוב אותי בחיים. הוא הולך איתנו לווילה, סך. יש וילה? אני בא ברור. נראה שהתגבשת. התגבשנו של החיים, זהו. הוא שלים עם המוות. איזה כיף ללכת, אחי, על הרצפה, אחי. זה הדבר הכי כיף שעשיתי בחיים שלי, נשבע. השווה את זה, אתה אומר. השני הכי כיף. הוא פה מגע לך גלידה ואנחנו ניסע הביתה. וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלה אותה ענק לשחר יאיר, שחר תודה רבה שאתה צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחריי גם באינסטגרם. יש לך משהו להגיד? לאהבתכם. ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.